זה בעצם פרויקט שאנחנו מנגישים את הבר והמקלדת לבעלי מוגבלויות פיזיות, שיהיה להם יותר קל לשחק במחשב. אנחנו יכולים לעצב קודם כל אישית את הלחצנים. הלחצנים האלה הם בעלי מוגבלות פיזית. שאנחנו מעצבים אותו בארץ ככה שאנחנו יכולים, אם צריך, לבוא לבית של הסרטן. אם צריך אנחנו יכולים גם להתאים את הרגישות של הסרטן ככה שאם נגיד מישהו רואה את זה היד, אז הרעידות לא יפריעו בעצם לחיסה, ואנחנו יכולים להתאים את הייצוב כולו בהתאם למה שהם מבקשים, מה הכי תפס אותי? הפתרון הפשוט. כבוד. זה להסיע את הנבחרת המנצחת בתחרות. כיף. כיף? אתה גאה בנבחרת שלך? יפה, אנחנו גאים בך.